טוב, אז היום אני הולך לדבר איתכם על ספרייה חדשה ומדליקה, שנקראת טאנסטאק DB. אני מאמין שהרבה מכם כבר שמע על טאנסטאק בכללי, סוג של טול צ'יין כזה, כל מיני כלים. והיום אנחנו הולכים לדבר ספציפית על הכלי היחסית חדש, הוא עדיין בבטא, אבל שעושה המון, הרבה מהרבה, וחוסך לנו הרבה כאבי ראש. אז מעניין אותי לשמוע קצת איך היום אתם מנהלים את המידע שחוזר מהשרת אצלכם באפליקציות. מי מכם משתמש בפאץ' רגיל עם פיניה כזה? יפה, לא הרבה עדיין. מי משתמש בטאנסטאק קווירי? אוקיי, גם לא הרבה. אז איך אתם זה? יש לכם איזה סטייט מנג'ר אחר? כאילו, איך אתם עושים? מעניין אותי לשמוע. קאסטום הוק עם פאץ'. גם לא נשמע כל כך נעים, אני חייב לציין. אבל תרשו לי תכף להראות לכם שיש דרך הרבה יותר טובה ונוחה לעשות את הדברים האלה. אני האמת, ברגע שהשתמשתי בטאנסטאק קווירי, לא DB, החיים שלי התחלקו לשתיים. אני פשוט לא האמנתי איך הייתי עושה את זה אחרת לפני, זאת אומרת, כנראה כמו שאתם עושים, פאץ', שומר את זה באיזשהו סטייט כזה פנימי של קומפוננטה או סטור או whatever. אבל לפני זה קצת עליי. אז יש לי מעל עשור של ניסיון בתעשייה. אני מאמין שהרבה מכם מכירים אותי דרך התוכן שאני יוצר. חלקו בפודקאסטים, שני פודקאסטים, אני כבר הקס, קו-הוסט בפודקאסט שנקרא פונטקאסט, שעזרתי להקים אותו, אבל היום המשכתי למשהו אחר שבקרוב תשמעו עליו, ואני גם מנחה שותף בפודקאסט שנקרא לא טכני ולא במקרה, יחד עם טל מוסקוביץ', אם אתם מכירים, בעצם פודקאסט שמדבר למפתחים, אבל על כל מה שהוא לא טכני, אז ממליץ לכם להקשיב וגם להצטרף לקהילה. אני הפאונדר של סטלר קוד, הרבה מכם עוד לא יודעים מה זה, כי עוד לא פרסמתי וזה סוד. וכמובן אני גם כותב בלינקדין, סתם סקר בשבילי, מי מכם מכיר אותי מהפודקאסטים? נייס. אז אני מאוד מתרגש, אני לא יודע מה איתכם, גם כי בעצם אני אוהב כל דבר שטנר לינסלי עושה, גם בגלל זה הספרייה נקראת 10 Stack, כאילו על שמו, הסטאק של טנר. הוא בעיניי עושה עבודה ממש טובה עם Developer Experience, כל הכלים שלו מעולים. בעצם אני חושב שהוא ואבן יו זה השניים שאני הכי מעריך ומעריץ אותם בהיבט הזה של Developer Experience. אבל אני גם מאוד מתרגש כי הוא הוציא ספרייה חדשה, וכל פעם שהוא מוציא ספרייה חדשה אני באורות, והפעם טאנסטאק DB. אז אני רוצה שנייה לחזור אחורה ולדבר שנייה על מה האתגרים בכלל להביא מידע בצורה המסורתית הישנה. עוד לפני אפילו טאנסטאק קווירי, שזה ספרייה אחרת. אז בתור התחלה היינו צריכים לעשות state management בצורה ידנית, נכון? חלקכם אמר לי שאתם עושים את זה בצורה כזאת, בעצם יש לכם איזה state פנימי בתוך הקומפוננטה, אולי זה state manager כזה או אחר, ואז אתם צריכים לעשות איזשהו פאץ' עם לוגיקה יחסית מורכבת, פה זה עוד לא מורכב, כן? אבל עדיין אתם צריכים לטפל בהרבה דברים, נכון? אתם צריכים, האם כרגע זה בלואודינג, כן או לא, יש לי ארורים, אני צריך לתפוס את הארורים, את השגיאות, להגיד לו מתי הלואודינג נגמר, יש לי פה כל מיני היגיון שאני חייב ליישם אותו. ואז כמובן שכדי שזה יוטרג כשהאפליקציה שלי עולה, אז אני גם חייב לעשות ב-on mounted, להטריג את הדבר הזה כדי שיביא לי עכשיו את כל המידע שאני צריך. הרבה קוד בשביל תכלס משימות יחסית מאוד straight forward ומדויקות ורגילות. מה טאנסטאק קווירי הביא לשולחן? אז קודם כל, יכול להיות שאני זז מהר מדי, אז תגידו לי, כן? אני רוצה שאתם קצת תשימו לב למה שכתוב. אז קודם כל, יש את העניין שהוא מביא את המידע בצורה אוטומטית, וגם עושה לו קאשינג. אוקיי? אז אתם יכולים לראות פה שבעצם בעזרת הוק שנקרא use query, אני בעצם נותן לו את ה-query key, שזה בעצם ה-key של המידע שחוזר, זאת אומרת, ה-key שלו בתוך הקאש, ויש לי את ה-query function,
שזה בעצם הפונקציה הסינכרונית שמאחורי הקלעים כנראה עושה fetch, אולי חלקכם משתמשים באקסיוס, שגם כנראה עושה fetch מאחורי הקלעים, אבל בגדול זה הפונקציה הסינכרונית שמביאה לי את המידע מהשרת. וכמובן שאני אוטומטית יכול להשתמש בכל ה-variables שהוא מחזיר לי, כבר ישירות בתוך הטמפלט שלי, אם זה ה-to-do's, אם זה ה-is loading, אם יש לי error, אתם יכולים לראות שאני עושה v-if is loading, אז אני מראה איזשהו ספינר אולי, אם יש לי error, וכמובן שכשכל ה-to-do's שלי חוזרים, אז אני יכול להציג אותם בנוחות ובקלות. מה חסר לו? אז למשל, אם אני צריך לחבר בין שתי קריאות, יש לי מידע שחוזר, משני אינפוטים שונים, ואני בא לי לחבר אותם, אז אני צריך בעצם לעשות פה, במקרה הזה יש לי עכשיו use query של assignees, זאת אומרת, היה לי את ה-to-do's מקודם, עכשיו יש לי את ה-assignees, יכול להיות, בוא נגיד שבשרת הוא לא יודע להביא לי קריאה שמחברת בין שניהם, אז אני צריך עכשיו לעשות עוד use query נוסף עבור assignees, בדיוק כמו הקודם, ואז בעזרת computed אני יכול לחבר את שניהם, כדי שיצא לי בסוף enriched to-do's, קראתי לזה, ואז יש לי את ה-to-do's עם ה-assignees שחזרו לי מה-query השני. כמו שאתם רואים, יש לי פה קצת עבודה שאני צריך לעשות. יש את העניין של Optimistic Updates. מי פה יש לו Optimistic UI באפליקציה? מי פה יודע מה זה בכלל? עדיין לא מספיק. בגדול, מה זה אומר? אתם מכירים את זה שאתם בתוך פייסבוק ועושים איזשהו כזה תגובה על איזשהו פוסט? אוטומטית אתם רואים ישר את התגובה, אתם ממשיכים אולי לגלול, ואז הוא אומר לכם, קפצה שגיאה, ומעיף את התגובה, ומראה לכם שאתם בעצם צריכים לחזור על הפעולה עוד פעם. אז בעצם Optimistic UI אומר שאנחנו קודם כל מראים את השינוי, מרנדרים את השינוי בעמוד שלנו, ברקע אנחנו עושים קריאה לשרת, במידה ומשהו לא חזר נכון מהשרת, אנחנו יכולים להחזיר את זה אחורה, פשוט כי יש לנו את הקש שאנחנו יכולים לשנות אותו. בעצם, מה שהקש נותן לנו, הקש הוא מה שמתרנדר בעמוד שלנו. ואז, קודם כל אנחנו משנים לוקלית משהו בזיכרון, ולכן הוא מתעדכן מיידית, ואז במידת הצורך אנחנו מביאים את המידע העדכני מהשרת. אז אתם יכולים לראות פה שב-on mutate, אז אני קודם כל מעיף queries נוספים שקוראים לאותו to-do's, יכול להיות שברקע היו לי כמה queries, זאת אומרת כמה קריאות לאותו endpoint, אז אני קודם כל רוצה לבטל את כל מה שלא רלוונטי, כי אני כנראה צריך את זה פעם אחת, ואולי לא שמתי איזשהו פרוטל או דיבאונס או משהו כזה, אז נוצרים לי המון קריאות, אז קודם כל אני יכול לבטל את מה שכבר היה ולא רלוונטי. הוא נותן לי את ה-previous to-do's שלי מתוך הקש. אתם יכולים לראות שאני יכול לשנות רק את ה-to-do שאני רוצה לשנות בעזרת ה-set query data, ואני מחזיר אותו חזרה. ואז ב-on error אני מחזיר את ה-previous to-do's שלי שהיו לפני, וב-on settled אני אומר לו invalidate queries, שבעצם בגדול אומר ל-React query, לא React, סליחה, ל-Tanstack query, אוי ואבוי ממש, אומר ל-Tanstack query שעכשיו את ה-query שנקרא to-do's ברקע, אתה צריך לעשות fetch, זאת אומרת, הוא יודע לעשות גם קריאות ברקע, אני יכול אגב להגיד לו, כל 5 שניות תעשה קריאות ברקע, בלי שהיוזר בכלל יודע, ואז דברים מתעדכנים בצורה אוטומטית, אז בצורה כזאת שאני עושה לו invalidate, אז הוא בעצם יודע שעכשיו המידע שלי כבר לא, נקרא לזה לא עדכני, והוא מוציא קריאה לשרת, ומעדכן את הקש. אז בעצם on-settled, הרבה פעמים זה דווקא אחרי שכבר הצגתי משהו ב-UI שלי, למשל הוספתי to-do חדש, אני אוטומטית רואה אותו, אבל למשל, אם עשיתי באמת פעולה של create, אין לי את ה-ID של ה-to-do החדש, נכון? כי כשאני מציג אותו, אני עוד לא יודע מה ה-ID שנוצר בדאטאבייס בשרת. אז אני קודם מציג אותו בלי ID, ואז בעזרת ה-invalidate אני אומר לו, צא חזרה לשרת, תביא לי אותו עכשיו עם ה-ID שלי. ברור לכולם? הצלחתי להסביר את עצמי? מגניב.
אבל עדיין חייב להיות משהו קצת יותר טוב. בשביל זה יש את טנסטק DB. אז קודם כל, הדברים שטנסטק DB מביא לשולחן, משהו שנקרא collections. אז הוא נותן לנו בעצם type safety בעזרת זוד. מי פה מכיר זוד? אז בגדול זוד זה ספרייה שעוזרת לנו לעשות type safety ב-runtime, ובמקביל אני יכול להוציא טייפ מתוך האובייקט שהגדרתי בזוד. למשל אתם רואים פה export type to do, הוא עושה inference ממה שהגדרתי בזוד, מהאובייקט של זוד, ואז אני יכול גם להשתמש בו בזמן הבילד שלי בטייפסקריפט. אז בכל זה בעצם אני יכול להשתמש גם בתוך ה-TanStack DB שלי, ואז הכל type safe, גם ב-runtime. יש לו automatic sync to server, אז בגדול, בואו נעבור רגע שנייה על מה שאנחנו רואים פה. אז יש לנו, הפונקציה הראשונה, create to do collection, זה פונקציה שלי, היא משתמשת ב-create collection, שמקבל query collection options, שהיא גם פונקציה עם קונפיגורציה. אגב, אפשר להעביר לו עוד כל מיני פונקציות אחרות, שמות אחרים, יש לו כל מיני דברים שאפשר לעשות פה, אבל אני הולך איתכם על ה-collection הפשוט. אז בגדול הוא מקבל ID כדי שיהיה לקולקשן הזה name ויהיה נוח לזהות אותו במידת הצורך. הוא מקבל query client, מי שלא מכיר, ה-TanStack query, בעצם הוא מייצר איזשהו קליינט שאפשר לשתף לאורך כל האפליקציה שלנו, ובעצם הוא זה שמנהל לנו את הקש למשל, שדיברנו מקודם, קש, קריאות ברקע וכו'. אז אנחנו בעצם צריכים לשתף פה query client שיהיה משותף לכל האפליקציה. יש לנו את ה-query key, to do, שראיתם את זה מקודם בדוגמה של TanStack query. יש לנו את ה-query function, שבעצם הוא זה שנקרא לזה מביא את הכל, זה בעצם ה-default query שלו. יש את ה-get key של איך הוא מזהה בכלל משהו יוניקי בתוך הקולקשן הזה, וגם איך אני יכול להביא משהו ספציפי מתוך הקולקשן. ואז יש לי on insert, on update ו-on delete, שבעצם אלה מתודות שאני יכול להגיד לו מה לעשות בכל אחד מהפעולות האלה, מתוך הפעולות קרד האלה נקרא לזה. פה עשיתי יחסית דברים פשוטים, אבל מן הסתם לצורך הדוגמה, יכול להיות שבכל to do יש לנו את ה-due date שלנו, ואנחנו רוצים להעביר חזרה לשרת איזשהו string שמבטא daytime, אז אני יכול פה ממש לפני שאני שולח את זה ל-API של נגיד update, אז אני יכול לקחת את ה-changes שלי ולהגיד לו, תעשה לזה איזשהו סריליזציה ל-daytime שאני רוצה להעביר לשרת, סתם דוגמה. ונעבור, יש לנו משהו שנקרא Live Queries, שבגדול זה הוק שמשתמש בקולקשן שהגדרנו מקודם, וזה כבר איך אני משתמש בו בתוך הקומפוננטה שלי. אז בגדול, מה שהוא מקבל, הוא מקבל את ה-Q, שזה ה-Query, אני אומר לו מאיזה קולקשן אני רוצה שהוא יביא את המידע שלי, אני יכול לעשות פה join, תראו איזה נוח ואיזה כיף לעשות פה join, במקום לעשות שני queries נפרדים, ואז לאחד אותם בתוך computed, פה אני פשוט עושה join, ממש כמו בסטייל SQL כזה, אני נותן לו את ה-collection של ה-assignees, אני אומר לו, כאילו, איך הוא יודע שהוא עושה את ה-join, ממש כמו בדאטאבייס, יש לי EQ, שזה פונקציה שמבטאת equal, ממש דאטאבייס סינטקס כזה, ואני אומר לו בסלקט, איך אני רוצה שהאובייקט שלי שחוזר ייראה, והכל type safe, זאת אומרת, עכשיו אם הייתי עומד עם העכבר על ה-to-do's שלי, הייתם רואים שהוא מחזיר לי את הטייפ של כל ה-to-do's, רק שבאובייקט הזה גם יש לי עוד פרופרטי שאני הכנסתי לו בעזרת הג'וין שלי, שנקרא assignee, והוא מקבל את ה-assignees של אותו to do. ה-left זה left join.
Optimistic Updates, דיברנו על זה מקודם, איך זה נראה בעולם של TanStackDB, אז עכשיו זה הרבה יותר נקי, אם אתם זוכרים מקודם היה לנו ב-on mutate, אני אחזור טיפה אחורה, רגע, הנה זה, תראו את ה-on mutate שלנו, מה היינו צריכים לעשות, כדי לשנות קודם את הקאש, ובכל זאת לשמור את ה-previous to do, כי במקרה של error תחזיר את זה חזרה למה שהיה לפני זה, שימו לב איך זה נראה עכשיו, וואלה. הוא יודע לעשות את הכל מאחורי הקלעים. אז בגדול פה, ברגע שאני מטריג את הפונקציית update של ה-collection, אני יכול בעצם, רק כדי לעשות סדר, מקודם ה-use query שלי היה כשאני רוצה לעשות fetch, וכשאני רוצה לעשות mutate, אז זאת הדרך שלי להשתמש בפונקציות של mutate. אני פונה ל-collection ואומר לו update, delete או create. אז אני מעביר לו את ה-ID, שבעצם update צריך את ה-ID של ה-to-do שאנחנו מעדכנים. הפרמטר השני זה callback, שה-callback הזה מקבל draft. ברגע שאני משנה את הדראפט, אז זאת אומרת שהקש שלי השתנה, וזה מה שאני עכשיו מציג בדפדפן. במידה והיה פה איזושהי שגיאה, הוא יודע לעשות אוטומטיק rollback ל-previous data שהיה לי, לפני ה-update הזה. אז בהשוואה ל-TanStack Query, אז אנחנו כבר לא צריכים את ה-on mutate on error on settled, אנחנו לא צריכים לעשות cache invalidation ב-on settled, אם אתם זוכרים בצורה ידנית, שלהגיד לו, טוב, אחרי שהתקנת את זה ב-UI, ברקע עכשיו גם לך, אני אומר לך שה-query הזה כבר לא עדכני, ובגלל זה תלך לשרת ותביא אותו, כל זה עושה את זה אוטומטית. ועוד משהו ממש מעניין, גם בדומה לדאטאבייס, Transactions. בואו שנייה ננסה לצלול לדבר הזה. אז בגדול, אני יכול להגיד לו שאני רוצה לעשות כמה פעולות שיקרו בבת אחת, זאת אומרת, אני לא רוצה שמשהו יקרה ולחכות, ואני גם פה יכול לחכות, כן? מה שאני מחליט, אבל אני יכול באותה מידה להגיד שכולם יקרו בבת אחת. זאת אומרת, אני בגדול קובע את התזמון של כל מה שאני רוצה שיקרה, כל הפעולות שאני רוצה שיקרו, ואם צריך והיה error, אני יכול לעשות לכל הפעולות האלה rollback חזרה. אז פה למשל אתם יכולים לראות, תכף אתם תראו את זה גם באפליקציה, אבל אני אנסה לספר לכם בעל פה. יש מה שנקרא create transaction, יש לו את ה-mutation function, שזה בעצם מה שקורה כשאני מטריג את הטרנזקשן הזה. בו זמנית אני יכול להגיד לו, במיוטייט, זה בעצם הדרך שלי להגיד לו מה נכנס בתוך המיוטיישן הזה. במקרה הזה אני בודק האם יש אסיני שאני רוצה להכניס עבור אותו to do. אם הוא קיים, תשתמש ב-insert, שזה בעצם ה-create של assignees collection, אם אין לי pending, כי ב-UI שלי, כשאני בוחר את ה-assigny מתוך ה-select, אני עשיתי אופציה שאפשר לבחור assigny קיים, אבל בו זמנית אני יכול גם לעשות create new assigny, במידה והקלדתי שם שם שלא קיים, אבל אני לא רוצה ליצור אותו ברגע שלחסתי create new assigny, אני רוצה לשמור אותו רגע בפנדינג, אני רוצה ואז כשאני צריך, בעצם לעשות insert גם ל-assigny וגם ל-to do collection שלי ביחד. ואז יש לי את הדרך למטה של ה-wait is persistent promise, זה בעצם הפעולה הסינכרונית שאני מחכה לה, כדי לראות את השינויים ב-UI, בסדר? גם פה אתם תראו שכל האופטימיסטיק updates, כל האופטימיסטיק UI קורה אוטומטית, וגם ה-rollback. אתם תראו בשורה האחרונה בקומנט, יש דרך בעצם לעשות את ה-commit לשרת, בצורה ידנית, זאת אומרת, לא ב-mutate function, אני עדיין צריך את ה-mutate function, אבל אם אני אעביר ל-create transaction, לפונקציה למעלה, אני אגיד לה שהיא צריכה להיות manual, זאת אומרת, אני אומר לה שהיא צריכה להיות manual, ברגע שאני אקרא ל-tx commit,
זה הרגע שבו הוא יטריג את הכל, בסדר? מתי זה טוב? תדמיינו טפסים מאוד מאוד ארוכים, שבסוף אנחנו רוצים להגיד למשתמש, האם אתה מאשר את כל מה שאספנו פה, כל המידע, ואז בואו נסאבמיט, שולח את הכל. וכמובן, במידה והיה לנו פה קולקשנים שונים וכולי, אז אנחנו יכולים בעצם לשמור את כל זה שנייה בצד, וכשאנחנו רוצים לעשות לזה קומיט, אז רשמתי פה בעצם מה כל הדבר הזה מכיל לנו, אז יש לנו בעצם כל השינויים הם מצליחים או נכשלים ביחד, רולבק הוא יודע לעשות אוטומטית, אנחנו יכולים לעשות פה מולטי קולקשן, זאת אומרת כמה פעולות מקולקשנים שונים, ואותו דבר גם אין לנו partial updates. בשביל מה זה טוב, כמו שדיברנו, אז אם יש לנו למשל related collections, כי ל-to-do יש assignee, ובמקרה שלי השרת לא מאפשר לי ליצור את זה ביחד, אז אני יכול ליצור קודם את ה-assignee ואחרי זה את ה-to-do, זאת אומרת, הם עדיין יהיו ביחד, אבל יקרו בו זמנית, או איך שאני אחליט שהם יקרו. אני יכול, ברולבק אני יכול בעצם לעשות קסקייד אופריישנס, להגיד לו או לא רק ברולבק, או בכלל כשאני עושה דילית, אני יכול להגיד לו כשזה נמחק, אז תלך לעוד קולקשן ותעשה גם שם המחיקה, וגם מולטי סטפ אפדייטס, שזה הדוגמה שתיארתי לכם מקודם. עד עכשיו יש שאלות? שאלה על ה-Allback. בסוף במיוטיישן, אז הוא כן עושה איזושהי פעולת סרט. הוא מייצר את ה-assignee, מייצר את ה-to-do. ואז אם הוא נכשל, אז בעצם מפעיל את ה-delete. אז אתה יכול להגיד לו לעשות את זה ב-on error, זאת אומרת, פה אתה רואה טוב, פה לא רואים את זה, אבל אתה תראה את זה בקוד, אתה יכול לעשות try ו-catch לדבר הזה, ונגיד ב-on catch אתה יכול לראות איזה collection כבר הוטרג, או שאתה יכול להגיד, ליצור קריאה לשרת ולהגיד לו, כאילו תעשה מה שצריך, תעשה delete להוא, זאת אומרת, בוא נגיד שרק אחד הצליח והבא אחריו לא הצליח, אז אולי אתה צריך לעשות delete לקודם, אתה צודק, זה דברים שבסוף אתה כן יכול להחליט עליהם, אבל בצורה פרוגרמטית. אז מה הוא יעשה עם זה? שמבחינת אופטימיסטיק UI, זאת אומרת, אתה תראה שהוא הכניס את הדברים ל-UI, ובמידה והייתה שגיאה, הוא מוציא אותה. זה משהו שהוא קצת באחריות של הסרבר, כאילו, שהפרונט-אנד יחליט לעשות קריאת delete, משהו כשל. זה לגמרי צריך להיות באחריות הסרבר, אבל זה במידה ונגיד, יש לך דברים, יש לך API שלא מחזיר לך את מה שאתה צריך בסרבר, אז מה אתה עושה בתור מפתח פרונט? אתה תעשה את זה לבד, ידנית. זה פשוט דרך יותר טובה ונכונה לעשות את הדברים האלה. לעשות delete, במקום שיהיה לך קריאת API שעושה לך את כל הדברים, אתה אומר, אוקיי, אני עושה API כזאת, ואם זאת לא עוברת, אז אני עושה delete, ואני עושה עוד קריאה. אז בעולם אידיאלי אתה צודק, כל עוד יש לנו את כל מה שאנחנו צריכים מה-API, נעשה את זה לפי ה-API, אין ספק. אבל במידה ואין לנו, אגב, מאוד מאוד מעניין, בטנסדק DB הוא גם תומך ב-local first, זאת אומרת, יש קולקשן שיודע גם להיות על בסיס memory, על בסיס local storage, ואז נגיד אם אתה עושה אפילו אפליקציות PWA נגיד, אז הוא יודע לעבוד איתם בצורה סימלס. אפשר, יש לו גם כל מיני אינטגרציות עם ספריות אחרות שעושות אינדקס DB. בתוך הדוקומנטציה אתה תראה שיש לו, נדמה לי, משהו שנקרא אלקטריק, שזה איזשהו סינק, זה נקרא סינק אנג'ן. זאת אומרת שאתה, אגב, זה ממש מגניב, יש לו אינטגרציות עם סינק אנג'נס למיניהם, שבגדול זה אומר שהוא מזהה גם שינויים בשרת, ואוטומטית מטריג גם ישירות ל-UI, זאת אומרת, מהדרך ההפוכה. אבל בגדול, כן, יש לו גם חלק מהסינק אנג'נס האלה, הם local first, הם קוראים לעצמם, ואז בעצם הם קודם כל מושתתים על הזיכרון המקומי, אם זה local storage, אם זה memory, אם זה index.db. נדמה לי שיש משהו שנקרא RxDB או משהו כזה. שוב, בדוקומנטציה אנחנו תכף נציץ אם תרצו. יש לו מלא אינטגרציות, אז שוב, כלי מדהים. לצורך העניין, יתווסף לי to do בבקאנד, אז זה יזהה את זה ויעשה כן, פאץ' מחדש. כן.
אבל יש לך פה כמה חיווטים שאתה צריך לעשות בשרת. כן. או WebSocket, הוא כמובן יודע לעשות את זה. אגב, אתה יכול לעשות Sync Engine משלך. אפשר ב-TANSTACK DB לעשות Sync Engine לוקאלי, ואז אתה יכול לעשות אולי Long Polling, כאילו שכל כמה שניות הוא קורא, עושה קריאות ומעדכן את ה-query. לא בדקתי את זה, אבל תיאורטית אפשרי. אז עוד פעם, זה תלוי במימוש שלך, אני משער שהוא יודע ללכת לקאש ולעדכן אותו במידה והוא זיהה שהייתה קריאה מהשרת. זאת האפליקציית To-Do's שלנו. כמו שאתם רואים, השקעתי המון, הכל וייב קודינג. בואו נראה קצת איך זה עובד. אז בואו נרשום פה, זוכרים את ה-SINE שאמרתי לכם מקודם? שנייה. אני רק רוצה להראות לכם שלא יוצאת קריאה. אמ, אז יש מצבים שברגע שאני נלחץ add, כבר יוצאת קריאה והוא יוצר לי סייני, ואז יש לי כבר ID מוכן. אני לא רוצה שהוא יעשה את זה, בסדר? זה הכל שמור כרגע בממורי. ורק כשאני עושה add to do, הכל לא עובד. אני על פונט. מה קרה? כן, אבל למה לא התעדכנת? לא יפה. בושות. בואו ננסה עוד פעם. זה עבד לי היום, אני נשבע. אה, טסט אחד. יופי. טוב, אנחנו רואים שהקריאות יצאו, אני לא יודע, הייתה פה קפיצה, אני לא יודע מה קרה פה. אה, תכף נבדוק את זה, בסדר? אני רוצה להראות לכם גם מצב. שנייה רגע. יש לנו את האייטם שלנו. איפה ה-completed? אוקיי, זה ה-completed שלנו. אתם רואים שפה יש לי את ה-update ואת הדראפט עם ה-optimistic UI. אז אני רוצה להראות לכם איך אני עושה completed. אתם תראו את העדכון פה. עוד לפני שהקריאה הסתיימה, אני אעשה פה 3G שיהיה איתי. אתם כבר רואים שזה completed. ועכשיו זה יתעדכן, הנה הוא חזר לנו, כי הוא בעצם עשה פה את ה-invalidate מאחורי הקלעים, והביא את כל ה-to-do's חזרה מהשרת, ואז יתקן את הקאש, אבל בעצם ראיתם שהוא קודם כל עשה את ה-completed, ותוך כדי הוא ביצע את הקריאה הזאת של, הנה, יתקן לי את ה-to-do עם ה-payload, ו, ו, ורק אחרי זאת אומרת, הוא חיכה שהכל יחזור, אבל בגדול כבר ראינו את השינויים שלנו. כמובן שהכל אותו דבר גם לגבי delete ו-edit. קריאה יצאה, אני כבר רואה את השינויים. סבבה? אמ, כן, זה בדיוק מה שאני רציתי לעשות עכשיו. אני הולך לשרת שלי ב-assignees. במקרה הכינותי מראש. בעצם אני רוצה לעשות מצב שבו סתם אני נותן לו איזשהו דיליי מסוים, כדי שאתם תראו שמתבצעת קריאה, שנוכל ממש להציג את זה, ואז אני מקפיץ error, ואתם תראו, אבל הבאסה שעכשיו זה לא עובד לי משום מה, בוא נראה. שנייה. כן, כן. אני רוצה בעצם להראות לכם, כי בתוך המיוטייט שלי,
הזום הזה משגע אותי. אה, בתוך המיוטייט שלי, רק שנייה, רק שנייה. אגב, זה מה שאמרתי לך עם ה-try ו-catch, שאני בעצם עוטף הכל. אז אתם יכולים לראות פה ב-create transaction שלי, שאני מזהה בעצם איזה collection הוא מביא לי עכשיו, ואז אני קורא ל-API שלי עם אותו שינוי, אה, ואז בעצם הוא קודם כל יקרא ל-SINE, כי בסדר של הדברים פה, ה-SINE היה הראשון, סבבה? ולכן אני כרגע מכשיל את ה-endpoint של ה-SINE, אז אתם תראו שקריאה יוצאת, בתקווה שאתם תראו את זה כבר. מה שאני רוצה עכשיו להציג זה בעצם את האוטומטיק רולבק של ה-UI, אז מקודם זה לא עבד לי, אני לא יודע למה, אבל בגדול, אני רוצה שה-to-do הזה, נקרא לו טסט 2 שיותר ברור, אני רוצה שאנחנו נראה את טסט 2 קודם כל פה, ואז אתם תראו שהייתה שגיאה בהכנסה של ה-SINE, והוא בעצם עשה רולבק להכל. טסט 2, פנדינג, error. הופ, נעלם לנו טסט 2. איפה הכפיים? זהו, אני חושב שסיכמנו את הכל. אולי רק בליסט אני אראה לכם שנייה איך זה נראה ה-use live query הזה שהראיתי לכם בקוד. שוב, זה אותו קוד, כן? אבל ככה זה נראה בדיוק. הוא החדש שהכנסת, שאפשר, אתה יודע, לעשות validate, אם הייתי רוצה להשאיר אותו רק עם פייד כזה, עם כפתור של try again משהו. אז, אז, מ- אז ממה שקצת שיחקתי עם הדברים, יש אפשרות להכניס גם ידנית לקש, מבלי להטריג סרבר. זאת אומרת, מבלי להטריג את הקריאת API של הקולקשן, אני יכול לשנות רק משהו בתוך הקש. אז יש אפשרות כזאת. זה נקרא, שנייה רגע. זה היה משהו כזה. station. בתוך כל קולקשן יש משהו שנקרא utils, ואז יש write update נגיד. תלוי מה הפעולה שאתה רוצה לעשות, update, delete או insert. ואז בעצם כשאתה עושה את זה בצורה כזאת, הוא משנה רק את הקש, מבלי להטריג קריאה בשרת של מה שהגדרנו עבור הקולקשן. כן. כמה שזה נוח וזה. לא, כאילו, אני חושב האם זה טוב להציג דבר כזה בפרונט-אנד, עוד פעם אני מנסה לשמוע את זה. נגיד, זה משהו שיותר אולי היה מתאים למידלוור, כאילו באקספרס, או איזשהו פרונט גייט, משהו אבל שכאילו, כמו איך בשבילך את הדאטה לאיך שאתה רוצה בפרונט-אנד, במקום שאתה בפרונט-אנד תעשה. אין ספק, אבל זה רואים, אתה עובד בסטארט-אפ? ואיך זה בסטארט-אפ? כולם מביאים לך את ה-API כמו שאתה רוצה? לא קשור לריאקט. אז כשאתה תעבוד בסטארט-אפ, אתה תראה איך פתאום המון דברים עוברים לפרונט, המון דברים זה כזה, תתפור את ה... ולא יכול לתת את הדברים שאתה רוצה, נכון. אבל תראה, זה לא פעולה שאסור לעשות, כי בסוף כן יש לך גורם מקשר, זאת אומרת, ל-to-do זה היה SINE ID, זאת אומרת, זה נכון שהכי טבעי שכזה דבר יהיה בשרת, אבל זה לא שתקרה פה איזושהי שגיאה. יכול להיות שבדוגמה שלי זה כאילו, זה דוגמה יותר מדי פשוטה שזה... יכול להיות שבבקאנד לא יהיה ובפרונט-אנד כן יהיה. make sense. במקום כזה של הג'וינט, יכול ליצור אביוז. make sense. מצד שני, כשאתה עובד בצורה כזאת שהכל הוא קודם כל בזיכרון המקומי, אז דווקא גם אם יש איטיות בשרת, למי שעכשיו משתמש באפליקציה זה לא משנה, כי הוא קודם כל רואה את השינויים. זה דווקא כאילו התחושה הכי חלקה שיש. שאלות? אחד
השכבה של הקריאות API שלך, ובין אם זה REST, gRPC, לא משנה, היא בעצם נשארת וזה עוטף כאילו מסביב לקריאה. נכון, גם בעצם, גם ב-Tanstack Query, היית צריך להגדיר לו מה לעשות, נגיד מה ה-Query Function. Query Function צריכה להיות פעולה אסינכרונית, אז כנראה שזה יהיה fetch או משהו כזה. הוא בגדול, הוא מתלבש על הקריאות שלך. הוא לא יוצר קריאה יש מאין, אתה מעביר לו את הפעולה הסינכרונית. אגב, בתכל'ס זה יכול להיות כל פעולה אסינכרונית שקורית, זה אפילו לא חייב להיות לשרת, כן? סתם כאילו לפתוח את הראש, אבל זה הכי תרם לי כשהייתי צריך לנהל סטייט שחוזר מהשרת, במקום להשתמש בפיניה או בדברים אחרים, פה יש לי כבר כל מה שאני צריך כדי גם לשמור על האפליקציה שלי מעודכנת, גם חוויית משתמש טובה. עשית את זה כבר באפליקציה חדשה או על משהו שהוא כבר קיים? אתה מדבר על Tanstack DB? זה בבטא עוד לא יצא לי לנסות בשום אפליקציה שהיא production ready, אבל ממה שמדברים, כאילו הכל סימלס. ושוב, מאחורי הקלעים, זה ה-Tanstack Query, זה כל הדברים האלה שגם ככה כבר מאוד מבוססים ועובדים. כן. והג'וינר שדיברת קודם, אז למעשה הוא עושה את הג'וין מתוך הזיכרון, לא הולך ומביא שתי הקריאות ועושה... לא, הוא עושה שתי קריאות לשרת, כי כל קולקשן זה קריאה בפני עצמה. אז אני מעריך שהוא מביא כדי שזה יהיה up to date. זאת אומרת, אתה לא רוצה לעשות join על משהו שאולי, כאילו, אז כשאתה מרנדר למסך, כן, אבל כשאתה צריך לעשות אולי join'ים, אז, אגב, כל live query כזה, הוא הופך כאילו ליחידה בפני עצמה ונשמר בקש, גם. סבבה? אבל בסוף אתה כן רוצה שיהיה לך משהו שהוא כן עדכני, אז אתה לא רוצה כל הזמן לעבוד עם הקש, אך ורק עם הקש. אגב, אם יש אחד מהקולקשנים שיתעדכן עצמאית, זאת אומרת, הגדרתי שאני ב-Tanstack Query וגם פה, אתה יכול להגדיר stale time, זאת אומרת, אחרי כמה זמן המידע כבר לא עדכני. אתה יכולת להגדיר, יש איזשהו default time, אבל אתה יכול להגדיר עבור כל אחד מהם, שהוא אחרי 5 שניות והוא אחרי 10 שניות. אם קרה ואחד מהקולקשנים מתעדכן, הוא אוטומטית מעדכן גם את ה-live query, שישתמש באחד מהם, זאת אומרת, איפה שיש dependencies. תראה, יש מצב שהוא עושה את זה גם ככה, יש מצב, ואז כאילו ברקע מביא. מה שאתה עכשיו אומר, אני לא בדקתי, אני לא רוצה להגיד סתם, אבל אני לא יודע לענות על זה ב100%. עוד שאלות או שסיימנו? רגע. אז אם אתם רוצים להיות חברים שלי בלינקדין, תשחקו ובכיף. תודה רבה חברים, היה לי כיף מאוד.